קבעתי פה בערב לעבור עם מייקל על ההזמנות החדשות. ואני כבר חשבתי שאני אוכל לנוח. אז לבטל אותו? נראה לך. טוב, צריך לעבור על הרשימת ציוד למסיבה שבוע הבא. קדימה. שני מגברים ורמקול אחד. מה פתאום? שני רמקולים ומגבר אחד. נכון. וצריך גם תאורה, שני פנסים וסמפלר. לא צריך, יש שם תאורה. ואת כל האפקטים יש לי כבר לדיסק. סורי, אני פשוט... אני בבלתי עם המסיבה של שבוע שעבר, אני... היי, שומעת? המסתי את השוקולד עם החמאה על המחבת, והכל יצא קצת שחור, מגעיל כזה. ברור, מצחיקה, לא ממיסים ישר למחבת. את צריכה להמיס את הסוכר בביצים לפני שאת מקציפה. ברגע שהחלבונים התחלמו, את תראי שיש לך מרקם יציב ומבריק. תצלמי ותשלחי לי תמונה שזה מוכן. ברור לך שאת צריכה ללכת לאודישן של הריאליטי. זה אודישן של נועה, לא שלי. אני לא יכולה לעשות את הדבר כזה. במיוחד שזה די ברור שאני אנצח אותה. אבל זה הרעיון שלה שאת הלכי. אפילו היא מודה שאפייה זה לא ממש הקטע שלה. ברור, מי ממיס שוקולד במחבת? כאילו... למה שלא תלכי? זה תפור עלייך. תחרויות האלה גוזות יותר מדי זמן. מי יעזור לך בעסק של המסיבות? אתה לא יכול להתמודד עם זה לבד. במיוחד עכשיו, שיש כל כך הרבה עבודה. טוב, אם זה מה שאת רוצה... כן, זה מה שאני רוצה. שוקולד! שכחתי להגיד לה לקפל את הקצף לתוך השוקולד! נועה, את שומעת? את צריכה לקפל את הקצף לתוך השוקולד.